לגבי המשמעות האזרחית והאחרת של הקיום הבו זמני כאן של קבוצת רוב יהודית וקבוצה ילידית ערבית על כל המורכבויות שישנם כאן, גם אירועי הזמן האחרון אני חושבת בביתר ירושלים גורמים לנו לחשוב על הנושא הזה בצורה אולי רפלקסיבית, או אני מקווה שהחשיבה תהיה רפלקסיבית, אני לא יכולה להישבע שזה אכן יהיה התהליך. אישית אני מאמינה שבעיות חברתיות מודחקות, לפעמים חשיפה שלהם עושה להם טוב. זאת אומרת, לפעמים דברים שנמצאים מתחת לפני השטח, ואנחנו מודעים לקיומם, אבל מעדיפים לא להתעסק בהם כי הם לא ממש עומדים לנו בעיניים. לפעמים עצם העובדה שכמו מורסה שהיא נפתחת, לפעמים הניקוז שלה עושה טוב, אז תנו לי להיחס במעט מאוד אופטימיות שבדרך כלל אין לי, ולחשוב שאולי בכל אופן אנחנו באיזשהו תהליך של ניקוז של דברים לא טובים. העתיד יגיד לנו אם אכן אנחנו כאן. המושב השני עוסק בשאלה הפוליטיקה הערבית בתוך הפרלמנט ומחוצה לו. ולפני שאני נותנת את הבמה לדוברים, אני רוצה לומר כמה מילים על השאלה הזאת של בתוך הפרלמנט ומחוצה לו. הספרות במשך תקופות ארוכות מצאה לעצמה מקום נוח בהפרדה בין פוליטיקה פרלמנטרית לחוץ פרלמנטרית. ואמרו, היו כאלה שעסקו בפוליטיקה פרלמנטרית והיו כאלה שעסקו בפוליטיקה חוץ פרלמנטרית. לפעמים, אם אתם תסתכלו על הכתיבה, אתם תראו שאין קרוס רפרנסס בכלל. שהייתה קהילה אפיסטמית אחת שהתעסקה בפוליטיקה הממוסדת וקהילה אפיסטמית אחרת שהתעסקה בפוליטיקה הלא ממוסדת. ולא מספיק דנו, ואנחנו עדיין לא מספיק דנים, בשאלת הסינרגיה בין שתי הרמות האלה, מפני ששתי הרמות האלה מזינות אחת את השנייה ללא כל ספק. ברור שיש לנו נזילה מהפוליטיקה הפרלמנטרית לחוץ פרלמנטרית ולהפך. ברור שמבחינה אנושית אנחנו מכירים אנשים שהתחילו בפוליטיקה החוץ פרלמנטרית ועברו לפוליטיקה הפרלמנטרית עם כל מה שהם הביאו איתם. יש גם מקרים הפוכים להקשר הזה, אבל הדינמיקות לא יכולות להיות לחלוטין שונות. הבעיות הן בעיות דומות, והפתרונות הן אחרים, ודרכי הפעולה הן אחרים, אבל הן לא לחלוטין מנותקות אחת מן השנייה, מה גם שאנחנו יודעים היום, ומחקרים אמפיריים הראו את זה, שהרבה מאוד מהפעילויות שמתנהלות ברמה החוץ פרלמנטרית, הן ממומנות כך או אחרת, או משמשות צינור כך או אחר, כזה או אחר, לפעילות של הזירה הממוסדת בזירה הלא ממוסדת. זאת אומרת, יש פה לא פעם אלמנט של cover-up, שבמקום שתעשה את זה איזושהי סוכנות במרכאות ממשלתית, מעבירים את זה דרך ארגונים חוץ פרלמנטריים, ולפעמים אנחנו מודעים לזה ולפעמים אנחנו לא מודעים לזה, לפעמים זה גלוי, לפעמים זה בסמוי. והתופעה הזאת של הייתי אומרת הפעולה לא תמיד שקופה לפי מה שאנחנו בודקים ויודעים, גרמה במשך השנים לא פעם לשחיקה לא רק ברמת האמון בפוליטיקה הפרלמנטרית, שעם זה אנחנו כבר חיים ואת זה אנחנו מכירים, אבל גם לשחיקה באמון בפעילות החוץ פרלמנטרית. היה ספיל אובר של חוסר אמון שבהתחלה היה יותר ברמה הממוסדת, הוא הגיע גם לרמה הלא ממוסדת. בגלל ההבנה ששתי רמות הפעילות הללו אינן מנותקות אחת מן השנייה. אז לכן כשהשאלה היא פוליטיקה ערבית בתוך הפרלמנט ומחוצה לו, אני הייתי אומרת שזה שתי פנים של אותה מטבע. וצריך, והייתי שמחה אם אתם תתייחסו לאלמנט הזה בדיונים שלכם. יש לנו בפאנל הזה שלושה דוברים, ואני אציג כל אחד בתורו. הדובר הראשון הוא דוקטור נוהד הלי, מן המכללה האקדמית גליל מערבי, אני מכירה אותו דווקא מאוניברסיטת חיפה, כתוב באוניברסיטת חיפה.
והוא ידבר על עמדות הציבור הערבי כלפי הפוליטיקה החוץ פרלמנטרית, ועדת המעקב וכדומה. אני חושבת שזה דוגמה בדיוק לממשק הזה שעליו דיברתי מבלי לצטט. דוקטור נוהד עלי הוא מרצה וחוקר בחוגים סוציולוגיה ואנתרופולוגיה ולימודים רב תחומיים במכללה האקדמית הגליל המערבי ובאוניברסיטת חיפה. הוא חוקר בכיר גם במכון דיאלוג לייעוץ ארגוני מחקר והערכה. דוקטור עלי ערך ופרסם סקרי דעת קהל רבים, דווקא בהקשר הזה היה לנו לא פעם שיג ושיח מקצועי, זה הממשק בינינו אישית. הוא מומחה לפונדמנטליזם דתי, אסלאמי ויהודי, לחברות תשואות, ליחסי רוב מיעוט ונשים ערביות בישראל. הוא פרסם מספר ספרים ומאמרים בתחומים האלה. ספרו בין עובדיה לאבדאללה, פונדמנטליזם יהודי ואסלאמי בישראל, עתיד לראות אור השנה בהוצאת רסלינג. יש לך כבר כותלרת מאוד קאצ'ית בין עובדיה לאבדאללה. זה לא משנה מהו התוכן. בהם בדיוק. זה ותקציר מנהלים, אבל אני מעריך, מאחד לך שכן יקראו. דוקטור נועד עלי, בבקשה, יש לך 25 דקות, 20 עד 25 דקות מקסימום. אוקיי. אם יהיה פחות גם יהיה טוב, נדבר. אוקיי, תודה תמר קודם כל, תודה לכם על ההזמנה. איך אומרים, אני שמח להיות כאן, אז אני שמח להיות כאן, אז אני אתחיל פשוט מאוד, כשיהיה גדול אני אדבר יפה כמו תמר, ככה הכל זורם עם מושגים תיאורטיים חזקים, ודווקא אני אתחיל מהנקודה שסיימת בה, על הסוגיית הקשר בין ועדת המעקב כגוף חוץ פרלמנטרי בעצם לבחירות בכנסת, למרות שזה בכלל לא הנושא של ההרצאה שלי, אבל אני אתייחס ככה במילה או שתיים לעניין הזה. בעצם יומיים שלושה לפני הבחירות לכנסת ה-19, יו"ר ועדת המעקב הוציא גילוי דעת, הוציא מנצר לאוכלוסייה הערבית דרך המדיה, דרך התקשורת, דרך הוויבסיידס, שביקש, דרש, אפילו התחנן לציבור הערבי להשתתף בעצם במערכת הבחירות. זה בדיוק אחד מהדוגמאות, תמר, שמלמד על הממשק הזה בין הפרלמנטרי לבין האקס פרלמנטרי, לבין החוץ פרלמנטרי. מעניין שפשוט מאוד מה התגובות היו על גילוי הדעת של, לא של ועדת המעקב, אלא יותר נכון, יו"ר ועדת המעקב ובעצם המקורבים. בעצם הוויכוח בציבור הערבי היה בעצם האם יו"ר ועדת המעקב מורשה להוציא בעצם גילוי דעת, להוציא דרישה, להוציא בקשה, להוציא בקשה בשם ועדת המעקב לציבור הערבי להשתתף בבחירות הפרלמנטריות. בעצם האקס פרלמנטרי, החוץ פרלמנטרי, דורש מהציבור להשתתף בה פרלמנטרי. זה בדיוק סוגיה מאוד מרכזית. אגב, ביקורת על מה שאמר, מה שנאמר בעצם בחלק מהביטאונים, כלי התקשורת, ביקרו אותו, למשל, זוהי יוזמה אישית ולא מתואמת עם חלקים נרחבים של הוועד, כתבו חלק מהמבקרים כנגד יו"ר ועדת המעקב. מעניין, אלו שביקרו את יו"ר ועדת המעקב חודשיים, שלושה, שנה, שנתיים לפני, על יוזמות אינדיבידואליסטיות, על יוזמות ספורדיות, על יוזמות ספונטניות לא מתואמות, מעניין שהם מילאו איתיהם מים. כי בעצם זה היה האינטרס של ראשי המפלגות הערביות, או ערביות יהודיות בעצם, שהקריאה הזו תצא מיור ועדת המעקב. באיזה מידה זה השפיע על הנהירת הקהל לקלפיות, בעצם אף אחד לא בדק את זה, וכנראה שאף אחד גם כן לא יבדוק את זה, כי זה סוד מעניין ככה, אבל עצם הקריאה מלמדת על הממשק הזה. זה לא נושא ההרצאה שלי היום, אבל ככה חשבתי כפתיח, הוא יכול לשמש לנו דוגמה למה, איך הציבור הערבי רואה את ועדת המעקב, ובין השורות גם כן אני אתייחס איך הציבור היהודי חושב על ועדת המעקב. חלק מהממצאים שאני הולך להציג כאן בעצם יש להם שניים שלוש מקורות מרכזיים. חלק ממדד דו קיום שאני משתתף בו עם מורי ורבי פרופסור סמי סמוכה, שהוא גם כן חלק גם מהמכון הזה לאחרונה,
ואפילו המכון משתתף גם כן במדד ה-2011, מדד החדש, אז חלק מהממצאים ביחד כאילו מהמדד, חלק מהממצאים חלק ממחקרים שלי, וחלק משותף ביני לבין פרופסור אסעד גאנם במחקר האחרון על העמדות של הציבור הערבי כלפי הפוליטיקה הפנימית. ופשוט מאוד אני אתייחס לעמדות הללו ברצף של מ-2003 ועד היום לפי תקופות מוגדרות ותקופות שפשוט מאוד בחרתי בהם שהיה בהם שינויים מסוימים. ואני אתחיל דווקא בסוגיית ההכרה בוועדת המעקב, סוגיית ההכרה בוועדת המעקב העליונה לענייני האזרחים הערבים כגוף לגיטימי מייצג של הציבור הערבי הנה אחת מנקודות המחלוקת העיקריות. מצד אחד בין ישראל כמדינה, כרשות, כממסד, לבין המנהיגות הערבית, וזה כשלעצמו מעניין, אבל מה שעוד יותר מעניין בעצם כסוגיית מחלוקת מאוד עמוקה בין הציבור הערבי לבין הציבור היהודי. בעצם זה מלמד על העומק של השסע הלאומי בתוך החברה הישראלית. בעצם יש לנו שתי קבוצות שיש בהן חפיפה כמעט מלאה בין הממסד הישראלי כגוף ובין הציבור היהודי מחד לבין ההנהגה הערבית והציבור הערבי מאידך. בעצם זה מלמד שהפערים בין הציבור הערבי להנהגה הערבית הם לא כמו שמתארים אותם בחלק מהמחקר וחלק מהמדיה הישראלית, ודווקא זה אחד מסוגיות הוויכוח ביני לבין פרופסור סמי סמוכה, האם באמת קיים פער מאוד רציני בין העמדות של ההנהגה הערבית לבין העמדות של הציבור הערבי. אז בעצם הציבור, העמדה הביישנית לעתים מסוימות והעוינת לרוב של ממשלות ישראל לדורותיהן כלפי ועדת המעקב נתקלה בדעה מוצקה ובקונסנזוס רחב מצד הציבור הערבי ומנהיגיו בעמדות שלהם כלפי ועדת המעקב. לציבור הערבי בעצם ישנה דרישה חד משמעית מרשויות המדינה, מממשלות ישראל, להכיר בוועדת המעקב כגוף ייצוגי, כגוף לגיטימי, שלא יש הזכות הבלעדית לייצג את ענייניהן של הערבים בישראל. בטבלה הראשונה שאני הולך להציג, איפה? הפסקה שלו לא התחדש עכשיו, יש דברים יותר חשובים. אני חושב שאם אתה מסגר את זה... לא, אני רוצה פשוט, אני מצגת עם מה אני רוצה להגיד. זה לא אני. כמה מופלים ערבים כאן? כן. רגלנו עם זה. זה באופנה, זה האופנה. צריך להתגבר על זה. אוקיי. בעצם ובכל זאת אמון, ובכל זאת אמון, בעצם עמדות הציבור הערבי כלפי הפוליטיקה החוץ בלבי. יביע שם, מצד שמאל, למטה. השמאל, הבעיה שפשוט מה זה, הוא לא זז. לא, לא, F5. אני יודע שהקוס מגדיל את זה וכו', אבל זה לא זז. תעשה F5, שגדיל לך. חברי, לשנייה. F5. תצגת השנייה. תעשי למטה, שם על הגביע, זהו. שנייה. לא, אתה רק יורד, אני אוקיי. נו, על מה? אוקיי. אוקיי, בסדר. אפשר לסמוך עליך, בסדר. לציבור הערבי בעצם, כפי שאתם רואים, יש עמדה חד משמעית בכל מה שקשור להכרה או בדרישה של הכרה מהמדינה להכיר בגוף ייצוגי ולגיטימי ששמו ועדת המעקב. אבל פשוט מאוד, אנחנו, כאילו, בשנים, אנחנו כל הזמן משתכללים בשאלות שלנו. אנחנו בעצם שאלנו את השאלה בשתי גישות שלא בהכרח סותרות. הראשונה בעצם מתייחסת לזכותם של הערבים
שהמדינה צריכה להכיר בגוף עליון נבחר שמייצג את ענייני האוכלוסייה הערבית. בעצם אנחנו לא שאלנו באופן ישיר על ועדת המעקב, שאלנו בעצם האם ישראל צריכה להכיר בגוף נבחר, וכאן פשוט מאוד שם המשחק כאן הוא נבחר. האם זכותם של הערבים, לא רק זכותם של הערבים בעיני עצמם, אלא בעצם האם המדינה צריכה להכיר בעצם בסוגיה כזו. התחלנו את השאלות הללו ב-2003, ובעצם עד 2011 הסקר עדיין לא פורסמו הנתונים של מדד 2011, אבל פשוט מאוד אנחנו רואים שיש קונסנזוס רחב, כמעט מקיר לקיר. בעצם זה, למה זה לא מגיע ל-95% ולא 100%? כי חלק מהמרואיינים שלנו הם מבני העדה הדרוזית, שאין להם ייצוג בוועדות המעקב, ואני לא בטוח שבעצם יש להם שאיפה, או בעצם אני יודע גם מה הם הממצאים, האם באמת הם רוצים שישראל תכיר בגוף נבחר על ידי הערבים אזרחיה, שיהיה הגוף הייצוגי והלגיטימי? כי כפי ש... אני מניח שכולנו יודעים, היום בעצם יש לנו יותר מאשר ועדת מעקב אחת. יש ועדת המעקב הכללית לאוכלוסייה הערבית בישראל, לדרוזים יש ועדת מעקב מיוחדת משלהם, שבעצם בין כותליה היא מכניסה גם כן חלק מהבדואים של הצפון, לא של הדרום, והצ'רקזם. בעצם כל המדיניות של פרגמנטיישן בעצם בדיוק באה לידי ביטוי בסוגיה הזו, אז בעצם גם לוועדה של הדרוזים יש לה את המעמד ומבקשים את המעמד הייצוגי, עד כדי כך שהייתה דרישה בשנה שעברה של ועדת המעקב לענייני הדרוזים להגדיר יום אדמה דרוזי. כאילו יש לנו את יום האדמה הערבי שהוא 30 למרץ 1976, והדרוזים כתוצאה ממדיניות הפקעת האדמות על ידי ממשלת ישראל, הדרוזים גם כן רצו יום אדמה משלהם. אז בעצם אנשים מתוך האוכלוסייה הערבית יודעים מה זה ועדת המעקב. אני אתייחס לסוגיה הזו הרבה. הרבה יודעים. האם זה מדגם מייצג? זה מדגם מייצג של 30 יישובים. רואיינו 713 איש. כאילו לא חשבתי שיש צורך לפתוח במדגם, אבל זה 30 יישובים לפי החלוקה של האוכלוסייה הערבית. אנחנו מדברים על 82% מוסלמים, על 9% דרוזים ו9% נוצריים. זו החלוקה היום, אפילו היום המוסלמים הם 83% ו7.8% דרוזים ונוצרים. לקחנו בחשבון את החלוקה הגיאוגרפית, 56% גליל, 23% משולש, 12% נגב ו10% ערים מעורבות. כל הנתונים הללו לקחנו אותם בחשבון, והמדגם ללא כל ספק הוא מאוד מייצג. אז בעצם כאן יש לנו שתי פרפרזות של השאלה. הראשונה מתייחס לגוף כללי שלא נתנו לו שם, שאגב תיאורטית זה יכול להיות פרלמנט גם כן, אוקיי? תיאורטית הוא יכול להיות פרלמנט. אז בעצם כאן יש לנו, כשבנינו את השאלה הזו, לא חשבנו באופן ישיר לשאול על פרלמנט, חששנו מהתנגשויות חזיתיות בינינו לבין גופים רבים, הן בתוך החברה הערבית והן ביחסים בין החברה הערבית לבין המדינה. זו הייתה השאלה הראשונה, שאנחנו רואים שיש קונסנזוס מאוד מאוד רחב בין האוכלוסייה הערבית שרוצים גוף נבחר שייצג אותם. והשאלה השנייה, Israel must recognize, כאילו על ועדת המעקב כשלעצמה, כאילו שאלנו את הילד בשמו, נתנו להם את ועדת המעקב. 2003-2006 לא שאלנו את השאלה, אבל שאלנו אותה ב-2001 ושאלנו אותה ב-2000, ובעצם יש לנו 3/4 מהאוכלוסייה הערבית שחושבת שפשוט מאוד ישראל צריכה להכיר בגוף מהסוג הזה. בעצם בשנים האחרונות, אנחנו מודעים שגם בתוך החברה הערבית בעצם ישנו ויכוח אודות הפעילות של, אודות היעילות של העשייה של ועדת המעקב. אנחנו יודעים שישנה ביקורת, אבל, וכאן המקום לציין, הביקורת של המפלגות הפוליטיות,
של המנהיגים, של אנשי הציבור הערבים, כלפי ועדת המעקב, לא כגוף ייצוגי לגיטימי לענייני האוכלוסייה הערבית, אלא בעצם על דרך הניהול שלו, על הפרסונות שממלאות תפקידים בתוכו, על המבנה הארגוני שלו, על מידת היעילות שלו. אלו בעצם הסוגיות שמעסיקות את החברה הערבית, ולא המעמד, לא הסטטוס של ועדת המעקב כגוף ייצוגי. כדי לקרוא את השסע יותר עמוק, בעצם שאלנו גם כן את השאלה ליהודים, מכיוון בהתייחס להערה של גיידה, האם המושג ועדת מעקב מוכר לכולם, בעצם כ-77% מהאוכלוסייה הערבית יודעים מה זה ועדת המעקב, אבל יצאנו מתוך הנחה שלא ממש היהודים יודעים מה זה ועדת המעקב, ולכן בעצם השאלה שלנו הייתה שישראל צריכה להכיר בגוף עליון שיבחרו האזרחים הערבים כגוף ייצוגי. בעצם לא נתנו את השם ועדת המעקב משתי סיבות מרכזיות. הסיבה הראשונה, יכול להיות שהציבור היהודי לא יודע מזה ועדת המעקב, והסיבה השנייה, בעצם הזנה תקשורתית מוטעית מחשש שזה יעשה הטיה שלילית למעמדה של ועדת המעקב. בעצם כפי שעיניכם רואות, מ-2003 בעצם, אגב, ב-2001 שיעור היהודים שתמכו היה יותר מ-53%. מאז שנת 2000 אנחנו רואים שישנה ירידה בנכונות של היהודים שהערבים יבחרו גוף ייצוגי שייצג אותם. בעצם עדיין כאילו לא פרסמנו את הנתונים של 2011, אבל אנחנו מדברים על כבר 36.9% מהציבור. בעצם אנחנו ירדנו קצת יותר מחצי לשליש מהציבור היהודי שחושב שזכותו של הציבור הערבי, וישראל בעצם צריכה להכיר בגוף מהסוג הזה. אז פשוט מאוד, קונסנזוס רחב בתוך החברה הערבית אודות הזכות ואודות החשיבות שהמדינה תכיר בגוף מהסוג הזה, מול בעצם עמדות שוללות שהתחיל בה מחצית או קצת יותר ממחצית של האוכלוסייה היהודית, ובעצם יש לה מגמה של ירידה בקרב היהודים. חשבת שיש לך שאלה, לכן הסתכלתי לכיוון שלך. בדרך כלל כשאני מרסה לא מסתכל ליור. טעיתי הפעם. אוקיי. הייתי מגיע לך פתק, זה לא היה. אני יודע שאת מנוסה לזה. אוקיי, בשנת 2005, אז פשוט מאוד אני רק אציג את זה ואני לא אתייחס לסוגיה הזו, בשנת 2005 ועדת המעקב רעננה בעצם את כל המטרות שלה, את כל האג'נדות שהיא צריכה לעסוק בהן. מחקר אמפירי או לא אמפירי, איכותי או כמותי, כל מחקר שעושים, אנחנו יודעים שוועדת המעקב נכשלה בעצם ביישום כל המטרות שהציבה לעצמה. זה בעצם מסיבות מבניות, שבעצם למשל, סוגיה איך להגן על האדמות, על הקרקעות של הערבים. אוקיי, זה מאוד יפה, זה מאוד סמלי, זה מאוד לאומי. השאלה האם זה יישומי, האם בעצם באמת ועדת המעקב יכולה להגן על האדמות של הערבים מכל הסוגיות של הפקעה. אז בעצם ברוב המטרות היא נכשלה, ולמרות זאת העמדות כלפי ועדת המעקב הן עמדות חיוביות, ובעצם סביעות הרצון ממנה שני שליש מהציבור הערבי חושב שוועדת המעקב בעצם לענייני האוכלוסייה הערבית מייצגת בנאמנה את האינטרסים של הערבים בישראל. בעצם יש לנו 2003 עד 2011, שוועדת המעקב לענייני האוכלוסייה הערבית, בנאמנה היא מייצגת את האינטרסים של הערבים בישראל, שני שליש מהציבור הערבי חושב כך. ועוד, בעצם מצב ועדת המעקב הוא הרבה יותר טוב, או שביעות הרצון מוועדת המעקב הוא יותר טוב מכל מרכיבי הביחד, חוץ מהתנועה האסלאמית, ועוד מעט אני אתייחס למה. בעצם אם אנחנו נסתכל, הלאה, בעצם לקחנו המרכיבים של תנועות המעקב, שהיא כוללת בעצם מפלגות ערביות, שהיא כוללת מנהיגים ואנשי הציבור. בעצם אם אנחנו נשווה בין
האם המפלגות הערביות מייצגות בנאמנה את האינטרסים של האזרחים הערבים בישראל, בעצם כל הזמן בתהליך של ירידה. כאן ב-2011 אנחנו מדברים על 41%, במחקר האחרון שפרסמתי עם פרופסור אסעד גאנם אנחנו מדברים על 34%, אבל זה היה ממש לפני הבחירות, ולכן כל העמדות כלפי המפלגות בעצם. אז אם נשווה את העמדות של הציבור הערבי כלפי המפלגות הערביות לעומת שהם חלק בלתי נפרד בוועדת המעקב, לעומת הוועדה כשלעצמה, בעצם יש לנו פער. גם שאלנו על רמת האמון במנהיגות הערבית, זו שאלה חדשה, שאלנו אותה ב-2011-2012, אנחנו מדברים על 40% בעצם מהציבור הערבי שיש לו אמון במנהיגים הערבים. הסוגיה השלישית, האם המנהיגות הערבית בצורה כזו אחרת, self-armed citizens, בעצם בחיבוס אחרי פתרונות פרקטיים לבעיות שלהם, רק 37% מהציבור הערבי חושבים שהמנהיגות הערבית באמת מחפשת פתרונות. השאלה בעצם, האם המנהיגות הערבית יכולה? זו בעצם שאלה אחרת. גם לשאלה הרביעית, אפילו בסוגיית המחאה שבעיני הציבור הישראלי, במיוחד היהודי, בעצם המנהיגים הערבים מצטיינים במחאה. זה בעצם התחום העיקרי בו עוסקת ההנהגה הערבית. בעצם לא מקבלים אפילו לא ציון עובר 40%. אבל כשאנחנו שואלים על התנועה האסלאמית למשל, שהיא חלק בלתי נפרד מוועדת המעקב, כ-70% מהציבור הערבי חושב שהתנועה האסלאמית מייצגת בנאמנות את הציבור הערבי. ושוב, תמר, כאן הממשק בין הפרלמנטרי לבין האקס-פרלמנטרי מעניין, ומוהנד יתקן אותי אם אני טועה. לרוב כשאנחנו שואלים את הציבור הערבי על התנועה האסלאמית, הוא באופן אוטומטי הוא חושב על הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית ולא על הפלג הדרומי. בעצם הפלג הדרומי, למרות שהוא ללא כל ספק קיים מבחינת שטח, ההשפעה שלו היא יותר הלכה לכיוון הפרלמנטרי יותר מאשר הכיוון האקס פרלמנטרי. ובעצם לאחרונה, בשנתיים האחרונות, יש לנו גוף חדש, גוף ערבי חדש, שהוא בעצם ועדת ראשי הרשויות המקומיות הערביות, שבעצם היא פועלת כאילו כמנגנון חדש. כמנגנון נפרד, כמנגנון נפרד. בעצם גם כן שאלנו, ו-48.4% מהציבור הערבי חושב שהגוף הזה. זה מלמד בעצם שהציבור הערבי, דרך אגב, מבחין בין שני הגופים, בין ראשי המועצות המקומיות לבין ועדת המעקב, וזה אני אסביר בהסברים עוד מעט. בעצם הציבור הערבי, אנחנו כל הזמן אומרים את זה בבחירות המקומיות, בממוצע ראש מועצה מקומית או ראש עיר בכפר הערבי הוא ראש עיר למחצית הכפר ולא כל הכפר, וזה נשאר מרגע בחירתו עד לבחירות הבאות. בעצם למה? למה בעצם, למרות שמצד אחד אנחנו מציינים כישלונות של ועדת המעקב במילוי המשימות, המטרות, באמת בייצוג נאמנה של הציבור הערבי מחד, ומצד שני בעצם יש לנו שביעות רצון, ויש לנו, רוב הציבור הערבי חושב שהם מייצגים את הציבור הערבי בנאמנה. בעצם יש לנו כמה גורמים, כמה מערכות של גורמים שלעניות דעתי מסבירים את העניין הזה. קודם כל הגורם הסמלי. זה הגורם הראשון שבעיניי מסביר את הפער הזה בין הרמה הפרקטית ביצועית לבין הרמה ההצהרתית. בעצם מאז היווסדה הצליחה ועדת המעקב לייצר סמליות בתודעתו של הציבור הערבי. כמין, יש לה הילה מסוימת כגוף עליון שאחראי, בעצם לא משנה מה הוא עושה, אבל בתודעה שלנו זה דבר מאוד חשוב. בעצם יש לנו מוסד חשוב, יש לנו מוסד על, ובעצם העמדות שלנו כנראה נגזרות מהסמליות של המוסד הזה. הגורם הייצוגי, בעצם ועדת המעקב אכן מייצגת את המארג הסוציו-פוליטי והסוציו-תרבותי של כלל הציבור הערבי. בעצם כל המפלגות, רוב התנועות פרלמנטריות, אקס-פרלמנטריות של הציבור הערבי, יש להם ייצוג בתוך ועדת המעקב, ואז בעצם כל בר דעת אומר שיש לי
מייצגים נאמנים בתוך ועדת המעקב, אפילו עמותות בעצם יש להם ייצוג בתוך ועדת המעקב, ובמיוחד לאחרונה היו כמה רפורמות בתוך הוועדה. הגורם הלאומי הוא בעצם גורם שלישי שמסביר את הפער הזה. התפקיד הלאומי של ועדת המעקב בא לידי ביטוי במספר אופנים ועוגנים, אך החשובים מביניהם הם שניים. הדבר הראשון, ועדת המעקב הצליחה בצורה כזו או אחרת להדיר מחיקה את המנהיגות הערבית אל-מואסרלי ואל-מוסהייני. בעצם המנהיגות הערבית שהיא חלק בלתי נפרד מהמפלגות היהודיות, מהמפלגות הציוניות, בעצם בצורה כזו אחרת ועדת המעקב גירשה אותם מחיקה. אז בעצם היא ייצגה בעיני הציבור הערבי נישה מסוימת פן ערביסטית. והשנייה, בעצם ועדת המעקב בעיני הציבור הערבי הפכה לאובוטרובוס כמעט בלעדי על החגים, הימים, האירועים, המועדים הלאומיים. מי קובע אם ביום האדמה תהיה שביתה או לא? ועדת המעקב. מי קובע בעצם את המסלול של מסירת הנכבה? זה בעצם ועדת המעקב. ולכן הפכה להיות אופוטרופוס בלעדי על האירועים הללו. היא קובעת את העיתוי, לעתים עושה תזוזות בתאריכים הספציפיים. גורם מנהיגותי, או כאילו, אני לא בטוח אם המנהיגותי הוא הטייטל הנכון, אבל חלק מהאזרחים הערבים רואים בוועדת המעקב כחלק מתהליך לקראת אוטונומיה מסוימת. גם אוטונומיה, אני לא בטוח שהוא המילה הנכונה, אבל לקראת כינון גוף שמנהל באמת את ענייניהם של האוכלוסייה הערבית. אז בעצם הם הולכים על גוף כזה שינהל את העניינים חינוכית, תרבותית, חברתית וכולו, אז כבר יש לנו את הגוף מוכן. והגורם המסורתי, בעצם המבנה של ועדת המעקב, ובמיוחד המבנה הקיים של ועדת המעקב, הוא מתחכה בעצם למבנה המסורתי של החברה הערבית. יש לנו מנהיגות מסורתית, מסמלים באישיות שלהם את המבנה של החברה הערבית המסורתית. גורם פוליטי מאוד מאוד חשוב. ועדת המעקב הינה גוף, כאילו מגדירה את עצמה כגוף על מפלגתי. כאילו בפועל זה לא העניין אם היא מפלגתי או על מפלגתי. בפועל מה שחשוב שוועדת המעקב לא מתחרה עם המפלגות הערביות. היא לא גוף מתחרה כנגד המפלגות הערביות, וזה סוד כוחה. אגב, זו אחת הסיבות למה הבלג הצפוני בעצם יש בצורה כזו או אחרת קונסנזוס בחברה הערבית אודותיו, כי בעצם הוא לא מתחרה לא במישור המקומי ולא במישור הארצי במפלגות הערביות. אז בעצם כאילו יש מין הסכם שתיקה שלא להתנגש חזיתית, וזה פשוט מאוד נתן את המעמד המיוחד. והגורם האחרון, לפני האחרון, גורם המבני, שבעצם עובדה היא שהשאיפות של השאיפות והציפיות של הציבור הערבי מוועדת המעקב הם לא בשמיים, ולכן רמת האכזבה היא לא גדולה. בעצם לא מצפים מהם לשחרר את האדמות שהופקעו, לא כאילו אין המון ציפיות מהוועדה הזו, ולכן פשוט מאוד לא מתאכזבים. והייצוג של ועדת המעקב במדיה, ההנחחה של ראשי ועדת המעקב במדיה, במישור התקשורתי, בעצם מלמד על הצלחה מסוימת כחלק, כאילו מנהלת מאבק היקש כנגד הרשויות בישראל על ייצוגן בנאמנה של הערבים בישראל. בעצם התדירות של הופעתם בתקשורת ללא כל ספק משפיעה על העמדות של הציבור הישראלי כלפיהם. תודה. תודה רבה. מאוד מעניינת. אני רוצה לומר רק דבר אחד, שמבחינת רמות האמון שהראית כאן, מאוד דומות לרמות האמון בעצם בציבור היהודי. בהקשר הזה אני חייבת להגיד שיש דמיון מאוד גדול בין הציבור היהודי והיחס שלו למוסדות שלו, בין עם הפרלמנטרים, בין החוץ פרלמנטרים לציבור הערבי.
חוץ מהכנסת והממשלה, כאילו שתי סוגיות שרציתי לציין אותם אבל לא היה זמן, בעצם 79% מהציבור הערבי אין לו אמון בכנסת, ו-82% מהציבור הערבי אין לו אמון בממשלה. ומצד שני, אתה מנסה לשכנע אותם לבוא להצביע למוסד ש-80% לא מכירים בו. רק 21% מהציבור הערבי יש לו אמון בכנסת, וכאן יש שונה. אני רק רוצה להגיד לך שגם האמון של הציבור היהודי בכנסת הממשלה זה לא משהו, אז ברור שיש הבדלים. מה שאני מנסה להגיד שהמגמה היא מגמה מאוד מאוד דומה, וזה לא הדבר היחיד אגב שאנחנו מוצאים דמיון הרבה יותר גדול ממה שחושבים שיש בין קבוצת הרוב לקבוצה דוברת ערבית בארץ. הדוברת השנייה שלנו היא גברת ג'יידה רינאוי זועבי, והיא והיא מנכ"ל, את בכוונה אומרת מנכ"ל ולא מנכ"לית? אוקיי. מרכז, ואז תגידי את השם שלו שאני אגיד את זה לו. ככה זה כתוב, אני לא רוצה אותם לעשות איזה פדיחה כזו. מרכז מקצועי לקידום הרשויות המקומיות הערביות. בעבר היא ניהלה וריכזה את פעילות הקבוצה שניסחה את מסמך חזון העתיד. כיום היא מכהנת כחברת הנהלה בארגוני חברה אזרחית ערביים, כנראה בלשון רבים, אז כנראה שהרבה. היא תציג את התמורות שמתחוללות בתוך האוכלוסייה הפלסטינית בישראל בקונטקסט של הפוליטיקה הערבית, בייחוד את התמורות המתחוללות בתוך שלוש קבוצות, צעירים, נשים ומנהיגות לא ממוסדת, והשם הפורמלי של ההרצאה היא השפעתם של ארגוני החברה האזרחית הערבית על השיח הפוליטי הערבי. רידה, בבקשה. במהלך העשור האחרון חלו תמורות משמעותיות בתוך האוכלוסייה הערבית הפלסטינית בישראל. במהלך אותה תקופה היו שלושה אירועים מכוננים אשר השפיעו בצורה דרסטית על האוכלוסייה הערבית. השפעה שאנחנו רואים כעת את התוצאות שלה גם בפוליטיקה הערבית, בתוך הכנסת ומחוץ לה. האירוע הראשון היה האינתיפאדה השנייה והרג של 13 צעירים ערבים על ידי כוחות הביטחון הישראלים. האירוע השני זה היה מלחמת לבנון השנייה והקטיושות שנפלו על הגליל, וה חוסר התפקוד המלא של הרשויות המקומיות הערביות בנושא. והאירוע השלישי זה היה, ועדיין זה, אביב הערבי ותנועות המחאה שאנחנו חווים על ידי צעירים ולא צעירים בעולם הערבי. אני חושבת שהאוכלוסייה הערבית בישראל נמצאת כעת בצומת דרכים. אנחנו כאוכלוסייה ילידית, אנחנו מבינים שאין לנו גיבוי. לא מהמדינה, לא מהרשות הפלסטינית, לא מהעולם הערבי וגם לא מהקהילה הבינלאומית. בעשור האחרון לקחנו החלטה קולקטיבית לעשות שינוי פרואקטיבי. במובן הזה להיות אחראים על המציאות שלנו. בשנות 2006 עד 2008 פורסמו מסמכי החזון העתידי, ובפעם הראשונה בעצם הייתה הצגה פומבית של החלטה קולקטיבית שבנוסף לזהות הלאומית הפלסטינית. ותפוחה, אנחנו נרצה לפתוח בדיאלוג אמיתי עם המדינה על הזהות האזרחית שלנו. אני תמיד אומרת שלהיות פלסטיני במדינת ישראל זה משהו שהוא הרבה יותר נורמלי. אני יודעת איך להתנהג פלסטינית. אבא שלי פלסטיני, אמא שלי פלסטינית, אז אני יודעת איך זה. אני לא בעצם יודעת איך להתנהג ישראלית במובן האזרחי של המילה, חוץ מ אשר ללכת או לא ללכת להצביע בבחירות, וחוץ מלנהוג לפי חוקי התנועה בכבישים. מה זה לקחת אחריות? אחד זה העצמה עצמית של הקולקטיב על ידי בנייה והתמקצעות של מוסדות פוליטיים וציבוריים, פיתוח ממדים של ניהול עצמי, אתה קראת זה לאוטונומיה, פיתוח ערכים פנימיים קולקטיביים כמו יושרה ציבורית ולדבר על זה, דמוקרטיה מקומית, סולידריות חברתית, חופש וצדק, כל הערכים של כאילו ליברלים ערבים שהם חייבים להיכנס איכשהו לאיזשהו דיאלוג פנימי, מנהיגות ציבורית וכו'. זה ממד אחד. ממד שני זה ליזום, לפתח ולקדם אלטרנטיביות יישומיות בנושאי ליבה מול המדינה. המעמד המשפטי של הקולקטיבי של האוכלוסייה הפלסטינית בישראל, פליטים פנימיים,
הקשר עם העם הפלסטיני וכו'. כשאנחנו בוחנים את הפוליטיקה הערבית בתוך הכנסת ומחוצה לה, נוכל לסמן שלוש תת קבוצות בתוך האוכלוסייה הערבית שעוברים בקצב מהיר שינויים משמעותיים. צעירים, קודם כל. בשנות ה-90 הייתה פתיחה מסיבית של ערוצי הלוויין בטלוויזיה, פתיחה של אופק העולם הערבי, אינטרנט בשנות ה-2000, שזה היה סמן של פתיחה של אופק גלובלי, וכעת בשנים האחרונות כל הפתיחה של אופק הרשתות החברתיות, שמתחיל ליצור איזשהו דיאלוג וערוץ תקשורת ישיר בין הצעירים בתוך הערבים הפלסטינים בתוך ישראל לבין עוד צעירים בעולם הערבי. זה קבוצה אחת. קבוצה שנייה זה בעצם קבוצת הנשים. שאם אנחנו מסתכלים על הרבה פמיניסטיות בעיקר בתוך ארגונים של NGOs בתוך האוכלוסייה הערבית הפלסטינית בישראל, אנחנו רואים הרבה למידה והרבה שיתוף פעולה עם תנועות פמיניסטיות ו-NGOs פמיניסטיים מתוניסיה, מלבנון, מצרים, ירדן וכו'. כל הנושא של הפרדת דת ומדינה, הפרדת שריעה מתוך חוקי האישות בקונטקסט של מדינה, ובקונטקסט של מדינה ישראלית כמדינה מערבית אבל יש לה סממנים של שריעה יהודית, כל הנושא הזה של עצמאות כלכלית והשכלה גבוהה, דברים שהם מאוד משפיעים על נשים, ואנחנו רואים את הקצב של השינויים, קצב די מהיר. הקבוצה השלישית היא קבוצת המנהיגות. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על המנהיגים ומנהיגות בתוך האוכלוסייה הפלסטינית בישראל, אנחנו רואים הרבה, אני יכולה לזהות בעצם מנהיגות ממוסדת מול מנהיגות לא ממוסדת, מנהיגות חדשה מול מנהיגות ותיקה. המנהיגות הוותיקה הממוסדת, שכבודה במקומה מונח כמובן, היא כוללת ראשי המפלגות והתנועות הפוליטיות, היא כוללת ראשי הרשויות הוותיקים, היא כוללת ראש ועדת המעקב, היא כוללת הרבה עסקנים פוליטיים וגם מוכתרים שנמצאים בהרבה יישובים ועדיין נמצאים בכל מיני ג'הת סולוח, כל מיני ועדות פיוס וכו'. מנהיגות החדשה הלא ממוסדת היא הרבה יותר פלואידית והיא פחות בעלת יכולת, אני פחות יכולה לזהות אותה בקטגוריות, אבל היא כוללת פעילים חברתיים מ-NGOs שונים, צעירים במפלגות הפוליטיות, ראשי רשויות חדשים, אנשי עסקים. יש לנו עכשיו קבוצה די גדולה והולכת מתגבשת של צעירים בעיקר מהמגזר העסקי, שהם נמצאים בתוך עמדות מאוד בכירות, אם זה בפירמות ישראליות או אם זה בהייטק וכו', והם מתחילים להשפיע גם על השיח הפוליטי. וכמובן אנשי אקדמיה באוניברסיטאות ואנשי מדיה. הקול החדש של המנהיגות החדשה מביא שיח חדש לדעתי. הוא מביא שיח שבו הוא אומר, המדינה נפלה אותנו כבר יותר מ-60 שנה, המדינה היא גזענית וכו', אבל יש המון דברים שהם קשורים בהתנהלות שלנו, בערכים שלנו, באיך אנחנו מתייחסים למציאות שלנו, ואנחנו הרבה יכולים לשנות הרבה גם בתוך המציאות הזאת. אם ניקח את הבחירות האחרונות וההחרמה של הבחירות, ואני במתכוון שמה דגש על ההחרמה של הבחירות כסימפטום. אני רוצה לקחת את זה כ-case study לניתוח שהצגתי. הרי ששני דברים בולטים ביותר במערכת הבחירות בקרב האוכלוסייה הערבית הפלסטינית. אחד, במבחן התוצאה יש כיפאון מוחלט בקשר לשינויים פרסונליים ברשימות המפלגות הערביות. יכול להיות שיוסיפו פה שניים, גרו מפה שניים, אבל בסופו של דבר, המנהיגות הפוליטית הקובעת בתוך הכנסת, של הערבים בתוך הכנסת לא השתנתה. האלמנט הבולט
בקמפיין, במערכת הבחירות הפעם ובשנתיים האחרונות, זה שבפעם הראשונה בכלל יש ביקורת פומבית שנעשית בתוך המפלגות. לפני כן הרבה ביקורות בתוך המפלגות נעשו על דרך התנהלותן של חברי הכנסת ובחירי המפלגות, אבל הם נעשו בתוך חדרי חדרים. יכול להיות שהיו כל מיני כתיבות בכל מיני ארצי תקשורת, אבל ביקורת כזאת, אם זה ברשתות החברתיות, בפייסבוק, ואם זה באתרי האינטרנט, אני לא זוכרת שהיה אי פעם. ביקורת כלפי ההתנהלות של ועדת המעקב. אם עד לפני שלוש או ארבע שנים לא הייתה כזאת ביקורת פומבית, גם מתוך אנשים ש... קדושה. היו המון, היו המון פרות קדושות, ועכשיו הם נסחטו. שחטו. כן, זה חלק מתהליך שאבולוציון שמבחינתי זה מצוין. זה פשוט אומר שיש לגיטימציה לביקורת עצמית, ומתוך הביקורת עצמית יש לגיטימציה לשינויים, ושינויים מבחינתי זה תמיד טוב. הדבר השני, שמבחן התוצאה הוא היה מאוד מאוד חשוב לדעתי, זה שבמהלך מערכת הבחירות בלטו לעין כמה וכמה ניסיונות לא מאורגנים או וולונטריים, אבל מאוד משפיעים, של קמפיינים, בעיקר ברשתות החברתיות, בפייסבוק, של החרמת בחירות. המון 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 התאגדויות של מאות ואלפי, בעיקר צעירים, מתוך הרבה מפלגות וגם מחוץ למפלגות של שקוראים להחרים את הבחירות. הקמפיינים האלו הופנו בעיקר כלפי המפלגות הערביות. הם לא הופנו כלפי הפאשיזם הפושע בתוך מדינת ישראל כנגד הערבים בישראל, אלא כלפי ההתנהלות הבלתי נאותה של המפלגות הערביות, הזלזול שהפגינו ראשי המפלגות הערביות כלפי ציבוריהם, אם זה בחוסר המוכנות שלהם להכניס צעירים, נשים, שיח חדש בתוך המצעים שלהם. כמובן שנתלווה לזה סיפורים מזעזעים על חוסר יושרה ציבורית מתוך כמה וכמה חברי כנסת מכהנים או לשעברים. ואני רוצה גם לבדוק איתך נוהד, אם עד לפני שעה שש בערב של יום הבחירות, לדעתי לא עלו יותר מ-35-40 אחוז מקסימום שיעורי הצבעה בפועל של הערבים בישראל, הרי שבארבע שעות האחרונות היו קריאות התחנניות של מפלגות שיוציאו אנשים, שאנשים יצאו מהבתים, אימאמים נתבקשו בקולי קולות במואזין לבקש מהאנשים לצאת ולהצביע. שיירות של שלושת המפלגות יחדיו. כן, שלושת המפלגות יחדיו. בבחירות הקודמות בשעה 9 היה 38%. כן, אבל... ניסים ונפלאות, על זה לא נדבר עכשיו. על זה אנחנו לא נדבר עכשיו, אבל היה כן משהו שהוא, אם זיכרוני לא מטעה בי, זה היה פעם ראשונה שבו הליגה הערבית קוראת לציבור הערבי בישראל ללכת ולהצביע. זה פעם ראשונה בכלל שליגה הערבית באופן פומבי רוצה להשפיע רוצה להתייחס... לא מכרה בישראל, לא מכרה בישראל, וקראה להצביע לפרלמנט הישראלי. תראה, אני עבדתי בוועדת המעקב 5 שנים. אני עבדתי בוועדת המעקב 5 שנים, במהלך אמצע שנות ה-2000. היו המון ניסיונות, גם ממפלגות הפוליטיות וגם מוועדת המעקב, לגשת אל הליגה הערבית, להתייחס למסמכי החזון העתידי ומסמכים אחרים. והליגה הערבית אמרה, אנחנו לא, אתם ציבור של אזרחים ישראלים, עם כל הכבוד אנחנו לא מתערבים. הפעם הראשונה שהליגה הערבית באופן פומבי מתערבת, זה היה במהלך הבחירות האלה. וזה אומר דרשני. זה כבר אומר דרשני.
אני רוצה, אני לא רוצה לקחת יותר מדי זמן, כי אני רוצה גם להשאיר זמן לדיון, אבל אני רוצה רק לשים פוקוס על נושא אחד שבדרך כלל אנחנו לא שמים אליו לב, וזה הנושא של הבחירות המוניציפליות. הבחירות המוניציפליות יהיו בנובמבר בשנה הזאת, אוקטובר, נובמבר, נראה מה... ולדעתי ההשפעה של ההתנהלות של המפלגות הפוליטיות הערביות במהלך הקדנציה, במהלך הקמפיין הזה, במערכת הבחירות הזאת, ישפיע מאוד על הבחירות המוניציפליות, וגם ראשי המפלגות, ראשי הרשויות המקומיים וגם אלה שהם רוצים להתמודד השפיעו במהלך הבחירות הארציות, וגם ישפיעו על דרך ההתנהלות של המפלגות הפוליטיות. הדברים הם לא, הם לא, אז אם אנחנו מדברים על תמר, על פוליטיקה ערבית מחוץ ובתוך הכנסת, אז יש את הכנסת, ובנוסף לכנסת יש את ראשי הרשויות הערבים שמאוד משפיעים על השיח הפוליטי, ויש כמובן את החברה האזרחית וגם המגזר העסקי, שמתחיל להיות משהו שאנחנו לא שמים אליו אליו, ולדעתי הוא מאוד, הוא מאוד משפיע. תודה. תודה רבה רידה, זה היה מאוד מעניין. הדובר השלישי שלנו זה, הוא פרופסור הלל פריש מהמחלקה למדע המדינה והמחלקה ללימודי מזרח תיכון באוניברסיטת בר אילן, והוא ידבר על הירידה במחאה הערבית בעשור האחרון בראי תיאורטי. פרופסור פריש הוא חוקר של הפוליטיקה הפלסטינית והערבית, וההרצאה שלו מבוססת על מחקר שמטיל ספק בתקפות מודל התסכול מחאה לגבי ערבים אזרחי ישראל. המחקר מציע שערבים אזרחי ישראל פועלים על פי מודל רציונלי, והטענה היא שהמחאה שלהם לרוב מתגברת כשהיריב, המרכז היהודי, הוא מפולג. המחאה מתמעטת לפי המסקנות של פרופסור פריש כשאותו ציבור, זאת אומרת הרוב היהודי, הוא מאוחד יותר. ומידת האחדות היא פונקציה של האיומים החיצוניים, זאת אומרת יש פה איזשהו תהליך של האיומים החיצוניים, האחדות של המרכז היהודי והתגובה של הערבים אזרחי ישראל. פרופסור פריש, בבקשה. וואו, תמצית כל כך טובה, אני לא יודע אם אפילו להמשיך. כל השאר זה פרטים. בסדר. כמובן ש-why men rebel, למה אנשים מתמרדים או למה הם מוחים במסגרות חוץ פרלמנטריות, זו סוגיה מאוד גדולה בספרות של מדעי המדינה, ואפשר להגיד שיש שלושה מודלים מאוד פשוטים, עיקריים, שמנסים להסביר את התופעה הזאת. המודל הכי פשוט, משנות ה-50 של המאה הקודמת, זה frustration aggression, תסכול שבדרך כלל כפונקציה של קיפוח יחסי מוליד מחאה, וככל שיש תחושות קיפוח גדולים יותר, אז המחאה תהיה עקבית יותר וגדולה יותר. התיאוריה הזאת היא תיאוריה פסיכולוגית, אנחנו יודעים על העבודות של טברסקי וקהנמן שאפילו מנסים להכניס את הפסיכולוגיה לתוך הדיסציפלינה הנאו-קלאסית הכלכלית, אז זה קרה בשנות ה-50 וה-60, וכמובן הסוגיה שהעלתה את התפיסה הפסיכולוגית הזאת היה מהומות השחורים או האמריקאים-אפריקאים שהתרחשו דווקא בצפון ולא בדרום, ואז שאלו מה זה היה, לפי התיאוריה המרקסיסטית זה היה צריך להתרחש בדרום, ודווקא איפה ש... וזה התרחש דווקא איפה שהשחורים מצבם טוב יותר יחסית. אז גילו שתחושות תסכול זה פונקציה של קיפוח יחסי ולא של חסר אבסולוטי. עוד תיאוריה גם כן בתוך האסכולה הפסיכולוגית זה הציפיות הגואות. התיאוריה הזאת אומרת שאנשים מוחים יותר ומורדים יותר דווקא כשהמצב מתחיל להשתפר, ויש עוד תת המודל בחלק הזה, the inverted J-curve, שטוען שהמרי בדרך כלל פורץ
אחרי שיש שיפור לאורך זמן ופתאום משבר ואז נגרם פער בין ציפיות לבין תפקוד, ובדרך כלל כשההכנסות מהשיפור עוזלות, אז יש מרי. אני רואה בזה הרבה תקפות. 1936, המרד הערבי הגדול, ייתכן שב-1979, במהפכה האיראנית, יש מקפילות. אני חושב בהחלט, המדינות הכי מוצלחות בעולם הערבי, זה דווקא פרץ שם, טוניסיה ומצרים, יש איזשהו תקיפות. המודל השלישי, ואלה, לא, זה דווקא מודלים פסיכולוגיים, והמודל השלישי שהוא מאוד פופולרי זה מודל ההזדמנויות הפוליטיות, שאומר שבדרך כלל בקונפליקט בין קבוצות יש איזשהו רמת מיסוד קונפלקטואלי, יש מוסדות בשני הצדדים, בוודאי בחברות שסועות כמו שלנו זה כמעט נתון טבעי, אבל אנשים פועלים, מוחים דרך המוסדות הללו על פי שיקולים רציונליים. ומה הרציונליות הכי חשובה? זה שהקבוצה שכנגד, שהיא הקבוצה נגד המדינה, הקבוצה הפחות חזקה, היא רק תפעל כשיש שסעים במרכז הפוליטי הנגדי. אולי המקרה שנותן תוקף להסבר הזה, המקרה הקלאסי, זה המרד האלג'יראי נגד צרפת, איפה שהאלג'יראים נחלו תבוסה צבאית מוחלטת. היה אנטי, הצרפתים הצליחו להביס את ה-FLN צבאית, אבל ה-FLN הצליח לפלג את המרכז הקהילתי הצרפתי הנגדי. ומה שאני בעצם רוצה לטעון, ואני לא אצטט, אין לי פשוט זמן, שרוב המחקרים, כמעט כולם, ורוב המאמרים על ערביי ישראל, ביודעין או בלא יודעין, הולכים לפי המודל הראשון. כמה שיותר תסכול, כך תהיה מחאה. והגדיל לעשות, יש המון ציטוטים, אולי בדוח הכי מפורט לגבי ערביי ישראל, דוח אור. ואפילו, אם אתה לא תתקן אותי, זה נמשך אחרי אור. אני יודע שאתם כינסתם כנסים בשנה השנייה, בשנה השלישית, בשנה הרביעית, עד כמה שלא מכילים לא מיישמים את הצעות אור, ולכן תהיה פיצוץ גדול. והנה אני מסתכל מבחינה אז אני רק רוצה לחזור על ההשערות. ההשערה של תסכול מחאה זה שככל שגדל התסכול, גדל התסכול, כך גדלה המחאה. בציפיות הגרועות, אנחנו רק נצפה למחאה עקבית גדולה בזמן של שיפור המצב, ולפי המודל השלישי, המחאה תהיה פונקציה של הפיצול בחברה. ואני עכשיו נכנס לחלק השני, אני רוצה להראות לכם בעצם, וכאן אני מבקש את נעמה, אם את יכולה קצת לעזור לי, אתם רואים שאני מחשיף, אז אני לא כל כך טוב בדברים האלה, אבל נראה כאן, ואני אפילו לא רואה מה שאני עושה. כן, בסדר. אז ולהגדיל את זה, וואה, יש כאן שיתוף פעולה, אני רוצה, יפה מאוד. והנה מה שלפי הצפי של תסכול ומחאה, הייתי רוצה להגיד שבעשור הראשון של המאה ה-21 גדלה התסכול בקרב, או היה אמור שהתסכול יגדל. למה? אפשר להגיד כמה מימדים שיהיה תסכול יותר, קשה מאוד לכמת מה זה תסכול,
אבל אני יכול רק להעריך על פי המוסכמות מה שגורמים לתסכול. אז קודם כל, לא היה תהליך שלום. לא רק שלא היה תהליך שלום עם הפלסטינים בניגוד של... בשנות ה-90, אלא שהיה הרבה מלחמה. כלומר, אנחנו זוכרים את, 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 את מבצע חומת מגן, אבל אנחנו שוכחים שגם ב-2003 ו-2004, אנחנו, הקהילה היהודית תמיד מסתכלת על האינטיפאדת אל-אקצא לפי המסגור של פיגועים, אבל עזתים זוכרים ב-2003-2004 הרבה מבצעים מאוד מדממים שצהל הפעיל נגד עזה, והיו הרוגים של 50 פלסטינאים יומית במבצעים האלה, דבר מאוד מאוד מדמם. ואז זה כמובן פן אחד. אנחנו גם יכולים אנחנו זוכרים גם כן את כל הניסיון של חקיקה של הדרת שפגעו או שניסו לפגוע בחברי הכנסת. לא היה ירידה משמעותית בפרמטרים הסוציו-כלכליים, בפערים בין יהודים וערבים. בקיצור, אנחנו יכולים להגיד שבעשור הראשון של המאה ה-21, בעצם התסכול גדל. אז מה היינו צריכים לצפות לפי המודל של תסכול מחאה? יותר מחאה. ובאמת, בשנה הראשונה, אחרי אינתיפאדת אל-אקצא, היה צפי גם בקרב ערבים וגם בקרב היהודים, שאנחנו נכנסים להסלמה בין קהילתית, או בין הציבור, בין המיעוט הערבי לבין המדינה. אז אני הסתכלתי על שני אירועים עיקריים שהתרחשו כדי למדוד האם הייתה מחאה גדולה יותר. לקחתי את האירוע הראשון, שזה אירוע יותר בלדי, יותר שקשור למפלגת בלד, שזה הזיכרון של אוקטובר. ואני השתמשתי בהארץ, משום שהארץ זה כביכול עיתון לאנשים חושבים. לא, אני חיפשתי עיתון נוטרלי. עיתון נוטרלי, שיספר את הסיפור. אם אני אלך לעיתונות הערבית, אולי הם יגזימו במספרים, אם אני אלך לעיתונות הימנית, אולי הם יגמדו את זה, אז הפור נפל על הארץ. וכאן אתם יכולים לראות את התוצאות. היה ב-2000 כמובן את השיא, 2001 עדיין 17,000 השתתפו, זה לפי הערכות, אף אחד לא יודע במדויק, ובשנים הבאות לאחר מכן הייתה ירידה, ואם לא ירידה, רוטיניזציה של המחאה. בדקתי את זה גם כן לגבי האירוע השני. לגבי האירוע הקלנדרי השני, אני לא יודע אם השני בחשיבותו, משום שיש את אל-אקצא בסכנה, שזה של התנועה האסלאמית. כן, מבחינת משתתפים, אני חושב שהם זוכים להכי הרבה משתתפים. אני לא מניח שיש לנו הרבה נציגים מהתנועה האסלאמית כאן כדי לאשרר את זה. אבל הלכתי ליום האדמה. יום האדמה זה בדרך כלל יותר אירוע שקשור עם המפלגה הקומוניסטית הישראלית, ויש לה קצת פן קצת שונה. אותו דבר אנחנו רואים בעצם רוטיניזציה. הדבר השני, הדבר היחידי שקצת שינה את זה, זה היה ב-2010 בסכנין, לרגל 10 שנים למאורעות אוקטובר. וגם בפרמטרים אחרים, עד כמה
אני ידוע לי, היו 10 ימי שביתה כלליים בשנות ה-90 לעומת רק 6, רק לעומת 6 בעשור שהסתיים, וגם בפרמטרים אחרים של אירועי אלימות, אירועי אלימות לפי המחקר של יפתחל גם כן ירד. אז מה אנחנו מגלים כאן? שבעצם המודל שדרכו כמעט מנתחים תמיד את המגזר הערבי פשוט לא עובד. המחאה, ואני חושב שהיו הרבה השתקפויות בדיונים עד עכשיו שמשקפים את זה. הפגנה גדולה של סכנין כתובה על אירועי המלחמה על עזה. המלחמה של עזה, נכון, אני לא... כשאנחנו מדברים על כ-150,000, זה המספר העצום ביותר שידע האוכלוסייה הערבית. היה 70,000 מידת ערבי על אותו אירוע, גם ימי הענקבה, בסדר, סליחה, שפרופסור פריש יסיים, אתם תוכלו להגיב לעניין ושלא לעניין. אני מקבל, זה מאוד קשה לעקוב אחרי כל האירועים. אני כן התייחסתי, פשוט היו הבדלים כל כך הרבה בשיעור של אלה שהשתתפו נגד המבצע. אז מכל מקום, לפי המודל הראשון היינו מצפים למחאה גדולה יותר, ודווקא הייתה הפחתה של המחאה, ואני טוען בעצם שזה פונקציה של הלכידות של הקהילה היהודית בשנות ה-90. השסע בין יהודים הגיע לסיאו, ולכן מבחינה אסטרטגית היה כדאי לערבים למחות. ואנחנו מגלים יותר ויותר, יש מחקר של דולסן וולדן, שדווקא במדינות המפותחות ביותר יש הכי הרבה מחאה. למה יש הכי הרבה מחאה? משום שיש רנטביליות של המחאה. יש תוצאות, ודווקא במדינות פחות דמוקרטיות אין מחאה. מחאה זה לא, מחאה לפעמים לא מראה על פתולוגיה, זה לפעמים דבר בריא. פשוט בשנות ה-90 לא הייתה לכידות אצל היהודים, ולכידות נגד הערבים, נגד המיעוט הערבי, ובעשור הזה הייתה כן לכידות. וכאן אני רק מצביע על הממצאים שלך, שפחות ופחות יהודים היו מוכנים לקבל ועדה ייצוגית, רק כפרמטר אחד של הדבר הזה. ואני חושב שהלכידות של היהודים היא פונקציה של תחושת הביטחון הרגיונלי. בשנות ה-90 באוסלו התפרקה ברית המועצות, עיראק נכנעה, אוסלו, הייתה תחושה שישראל פתרה את הבעיה הלאומית. אני חושב אינתיפאדת אל-אקצא שוב העצימה, והאיום האיראני וחיזבאללה שוב העצימו ומתלכדים. דרך אגב, ובזה אני אסיים, אני חושב שהמודל של, ולכן מודל ההזדמנויות הפוליטיות היא המודל שבאמת מסביר את תופעת המחאה במגזר הערבי. אני חושב שגם המודל הזה מסביר את הפרדוקס, למה דווקא בתקופת אוסלו בקרב הפלסטינים בשטחים, ביהודה ושומרון ובעזה, דווקא התעצמה האלימות, ודווקא בקיפאון מדיני יורדת האלימות. זה בתקופת נתניהו, 96-99, ושוב בארבע שנים האחרונות, ועוד התחיל, שוב זה אותה תופעה. גם הפלסטינים בשטחים נהיים מוחים יותר ונהיים אלימים יותר כשהקהילה היהודית מפוצלת יותר. מה זה אומר להבא, אם התזה שלי
תקפה, אני מניח שתהיה שוב עלייה במחאה, גם הערבית הפנימית, בתוך 67 וגם מחוץ לה, משום שבכל זאת תוצאות הבחירות מראים שוב קצת יותר פיצול בקרב הקהילה היהודית. אני חושב שאובמה הוא יפצל את זה עוד יותר, אם כי אני לא חושב שהפיצול יגיע לרמות שאפיינו את הקהילה היהודית בשנות ה-90. תודה לפרופסור סויש. עכשיו חצי שעה לדיון תרבותי ומסודר. רק לפני שאנחנו נתחיל בדיון, כדי שלא תרגישו שאתם מנותקים מהעולם החיצון, אז הרי אני להודיע לכם שהאפיפיור יפרוש לקראת חודש פברואר, שזה מראה שהעולם משתנה במהירות. אם אפילו אפיפיורים, אם אפילו אפיפיורים פורשים, אז בהחלט, בהחלט, כנראה שגם בעלי תפקידים אחרים יפנו בשלב מסוים את מקומם לכל יום. הייתה לנו רגע פאוזה של זה, ועכשיו אנחנו נתחיל את הדיון. מי שרוצה לדבר, מרים את היד. בקצרה, אנחנו נותנים... קצרה מאוד, אני רוצה... באמת, כמה הערות ל... תודה. פרופסור פריש, ההצעה שלך מעניינת, כי אני גם חוקר את המחאה הערבית במצרים וטוניסיה, אני השתמשתי דווקא במודל השני שלך, אבל לגבי ה... כמובן יש לי נתוח משלי למה ירדה המחאה הערבית בעשור האחרון, אבל אני רוצה לדון... כל הזמן זה מאוד מפריע. כן, זאת אומרת, תודה. בטיעונים שלך. אני חושב ש... אני רוצה לדון יותר מתודולוגית, פחות בממצאים. אני חושב שיש התמקדות במודל שלך, כלומר, במרכז היהודי כהסבר למחאה הערבית. אבל אין, כלומר, ניתוח של תהליכים בתוך חברה הערבית עצמה שהביאו לירידת המחאה בתוך החברה הערבית. דבר שני, אני חושב שגם אתה מגדיר את המחאה רק כמחאה שהיא מראית עין, הפגנות, שביתה, אבל יש דפוסים אחרים של מחאה. למשל, אני חושב שמשל האדבוקסי הוא מחאה. למשל, אני חושב, הצבעה לעליית, עליית אחוזי הצבעה למפלגות הערביות היא מחאה. יכולה, אני לא יודע, אבל כלומר, יש המחאה, כלומר, דפוסי המחאה של החברה הערבית הם מתרבים והפכו ליותר מגוונים. היום יש גם סוג מחאה של בנייה למוסדות, למשל, למוסדות בינלאומיים. אני חושב שהתרבות, מגוון דפוסי המחאה הביא יכול להיות לירידה של המחאה המסורתית, של שביתה, של הפגנות וכו'. אני גם לא הבנתי בדיוק מה זה לכידות פנימית יהודית. אני חשבתי שאתה התכוונת, כשאמרת על לכידות המרכז היהודי, אני חשבתי בהתחלה שאתה התכוונת על שיש יותר קונסנזוס חזק על יהדותה של המדינה, מול, כלומר, האתגור הערבי הפנימי, והתלכדות היהודית בנקודה הזו. אני חושב שזו הכוונה שלך, כמה בלכידות הפנימית של החברה היהודית. תודה רבה. מישהו עוד רוצה לשאול את פרופסור? כן, בבקשה, אדוני. הלל, כמה נקודות לגבי הרצאתך באמת המאלפת? א', אני חושב שתהיה פה איזושהי פונקציה של מוניטורינג יותר רצינית לקבל את הנתונים, כי גם כתב של הארץ, איך אתה יודע, מה, ספרת? אנשים היו 1,000 או 2,000, מכרת כרטיסים. עכשיו, בהקשר הזה אני יודע שיש חברות שעוסקות באותו צור בארץ, ואז אתה יכול לקבל דאטה שהוא הרבה יותר מסודר לגבי כמה אנשים נכחו במקום בזמן מסוים, בפוליגון מסוים. אני אחר כך אוכל להרחיב. אני לא יודע, אבל אני אומר, כל אחד שיש, יהיה לו שיטה מסודרת שיגיד איך הוא אומר. א', ב',
אני חושב שלמיקום ההפגנה יש פה חשיבות רבה. זאת אומרת, אני לא רואה איך הפגנה בסכנין או בערבה תשפיע על הציבור היהודי. קשה לי לראות את זה. אם זה נעשה בחיפה עצמה למטה או מול קריית הממשלה בנצרת, נגיד שהבנתי, אבל בסכנין, וואלה, באמת, אני לא רואה איך הוא משפיע על תל אביב או על, אפילו על כרמיאל שהיא ליד. הערה שלישית, ייתכן שיש לשלב בין המודלים כהסברים השלמים. אני לא חושב שמחאה היא רק הסבר אחד ורק איזה. יכול להיות שיש פה איזשהו שילוב. תודה. כן, בבקשה. אנא תתקרב לאחד המיקרופונים, כי צריך לתרגם את זה. אפילו תרד פעם, שנייה. תשתמש במיקרופון כאן. פה? פה, שנייה. אגיד את השם, בבקשה. שלום, אני באסם, קרן אברהם, קרן אברהם. תודה רבה, אני חושב שכמה הערות. אפשר לחלק את התקופה לשתיים, לדעתי, עד 2006 ואחרי 2006. אני מסכים, אולי שהייתה ידיעה מסוימת שאתה לא הזכרת את הסיבות בעד 2006, שקשור למה שנוהד, דירקטור נוהד דיבר, המאבקים בתוך, או חלקי דעות בתוך ועדת המעקב, שהייתה הריבון שמכריז אם יש שביתה או אין שביתה, ורוב חדש שלטה. בעלת המעקב, שכל הזמן אחרי אוקטובר 2000 הייתה איזשהו דיל לא לעשות הפגנות, למרות שהפלג הצפוני ובלד כל הזמן דחפו לשם. זה לא אומר שלא הייתו הפגנות, היו המון הפגנות. אבל למה יש עלייה, לדעתי, אני חושב שהמסקנת שלנו הפוכה, יש עלייה, יש שני אירועים מרכזיים, אם לא יותר, שלושה, שנוספו לתודעה הערבית או הלאומית הערבית בתוך מדינת ישראל. א', תהלוכות יום הנכבה שלא היו, יש אלפים, עשרות אלפים משתתפים כל שנה, וזה הולך וגדל, זה דבר אחד. דבר שני, האקסה בסכנה, ששייח ראאד סלאח מתג לעצמו 50,000, 40,000, תלוי, אנחנו לא נתווכח על המספרים, אבל עשרות אלפים בנקודה מסוימת, והוא היחידי שיכול להוציא אותם, שזה גם גדילה. והכי חשוב, אני לא יודע אם אתה לא ראית את זה, או כן, אם המחה היא, בואו נצמצם אותה להפגנות, הרי ב-2009, בסכנין, אני אומר לך, אני גם, אנחנו היינו שם, לכל הערכות, יותר מ-100,000 אנשים בסכנין, ובבאקה אל-גרבייה, אחרי פחות שבוע, שבועיים, היו בין 60,000 ל-70,000. אם כאילו זה, אני חושב שהמגמה היא עלייה, ודווקא, לא דווקא היא ירידה. תודה רבה. מישהו עוד רוצה? כן. פריש, ההרצאה שלך ללכות ספק היא מאתגרת יותר מכל דבר אחר, שצריך פשוט מאוד לבדוק את הנתונים שהתייחסת אליהם. שלוש הערות מרכזיות יש לי. א', כשאתה מדבר על מחאה, איך אתה מגדיר מחאה? אני אתן לך דוגמה למשל. אין יום בשנה שלא יוצאים אוטובוסים מהגליל ומהמשולש לכיוון ירושלים. האם זה מחאה או לא? לבקר את אל-אקצא. התנועה האסלאמית משני בלגיה, יום יום מפעילים אוטובוסים מכל נגב, משולש, ערים מעורבות, מהגליל, לכיוון אל-אקצא. זה בעצם חלק ממחאה. ב', אם נתייחס למחקריו של פרופסור סמי סמוכה על השתתפות בעצם באירועי נכבה ובאירועי יום האדמה, מ-2000 ועד היום הוא מדבר על, כל הזמן על עלייה בעצם בשיעור הערבים שמשתתפים בהפגנות הללו. והדבר השלישי, שבעצם יכול להיות גם כן תיאורטית, תגובה תיאורטית, אירועי אינתיפאדת אל-אקצא אוקטובר 2000 בעצם הם נקודת מפנה ביחסים בין היהודים לערבים. אבל יותר מכל, בעצם אירועי אוקטובר 2000 ייצרו הרתעה הדדית בין היהודים לבין הערבים, אוקיי? בעצם, בקרב הערבים היום הם יותר מודעים שייתכן ותהיה יד יותר קשה בטיפול בהפגנות, בטיפול באירועים. בעצם, ההפגנה הגדולה ביותר שידעה החברה הערבית היא ההפגנה של סכנין. מדובר על בין 150 לבין 170 אלף שהשתתפו בהפגנה הזו. בעצם, המשטרה בעצם שמרה מרחק כחלק מדיל מסוים, כחלק מעסקה מסוים, או בעצם כחלק מהרתעה הדדית שהציבור הערבי, בסדר, בתוך אזור מאוד מוגדר. תפגינו, תעשו מה שאתם רוצים. כל עוד שאתם לא יוצאים מהשטח, בעצם אנחנו לא מתערבים בנעשה, אבל כולנו יודעים שאחרי ההפגנה בעצם עשרות אם לא מאות הוזמנו לחקירות, ובעצם מי שהתנהג התנהגות לא חוקית בעצם נענש
על ה... אז פשוט מאוד צריך לבדוק את הקריטריונים שאתה משתמש בהם כשאתה מגדיר מחאה, ולהתייחס להרתעה הדדית בין שני הציבורים. תודה רבה, ארץ וענית, ואז הלל, אם תרצה, תוכל להשיב עליו. רעידה, השאלה שלי דווקא מכוונת אלייך. אנחנו עושים שאלות להלל, אז אם אתה לרעידה, אנחנו נעשה את זה בסיבוב הבא. אני רוצה לשאול, להעיר שתי הערות. הערה אחת, אני חושבת שמחאה זה לאו דווקא בהפגנות. למשל, בפעילות של ארגוני החברה, הדלה וכיוצא בזה, יש לא פחות מחאה מאשר בהפגנות שמגלות בסך הכל את ההיבט החיצוני של המחאה. אבל ההתעצמות של החברה זה גם כן סוג של מחאה, זה דבר אחד. הדבר השני, אני לא אהבתי את ההגדרה שלך של ה... איך לקרוא לזה? מתי אין מחאה כשיש ייחוד בתוך החברה הישראלית היהודית, כי משום מה הייתה לי הרגשה שכשאתה מדבר על איחוד, אתה מתכוון על האיחוד של הימין, אולי עם קצת של המרכז, וזה לא בשבילי החברה הישראלית דווקא. אוקיי, אז אני אתחיל עם העניין הזה של... קודם כל, אני מקבל הרבה הערות המתודולוגיות, מה זה מחאה, אני מקבל. וזה אחד מהבעיות תמיד של מחקרים כמותיים, מה אתה מכניס לכל הגדרה. זאת הסיבה שחבר שלי מרק ליקבק חיפש את הקשר בין political inequality, economic inequality and political stability, והגיע לקונקייב, קונבקס, זאת בעיה גדולה, ואני מקבל את הערות מה זה מה זה מחאה בטבח כפר קאסם לעומת מה שהיה היקף המחאה באמת במאורעות. נכון, לא, אני דיברתי על שנות, נכון, שנות ה-90 מול שנות ה-50. לא, זה בוודאי, אני מדבר על שנות ה-90 מול העשור. זה גם עוד בעיה תמיד. לגבי הלכידות, אני לא עוסק בתקינות פוליטית ומי זה. אני רק מודד לכידות, אז אני כבר היה פרמטר אחד של לכידות יהודית נגד המעקב, שזה פעם היה חצי-חצי, עכשיו זה על פי הנתונים שלו, אני לא, והיום זה כמעט שני שליש. אז איפה שאני רואה לכידות, זה בעיקר דרך הכנסת. בשנות ה-90 היה באמת פיצול בין שתי מפלגות גדולות, אחד ימין, אחד שמאל, ומחלוקת גדולה מאוד על, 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 על אוסלו. בעשור הראשון של המאה ה-21 נעלם, ואני לא היחידי שאומר את זה, נעלמה הקוטביות הזאת עם קדימה ו-2003, עם הניצחון הסוחף יותר של הימין ב-2006. אני מודד את הלכידות, בין אם זה היה לשמאל או לימין, זה. ועכשיו חוזרת מימד של פיצול. אני לא מגדיר את מה זה הקהילה היהודית, אני לא מדיר את הקהילה, אני רק מסתכל על מידת הלכידות, ואני חושב שהרבה חוקרים יסכימו איתי שבעשור הראשון של המאה ה-21 היה הרבה יותר פחות קוטביות בקהילה הפוליטית היהודית מאשר בשנות ה-90. לגבי הסלולרי, טוב, זה מעניין מאוד. אני לא הבנתי כל כך את הנקודה שלך, מה הקשר שזה... אני לא אמרתי שהלכידות היהודית היא בכלל פונקציה של המחאה
הערבית. אין ספק שכשעברתי על הארץ, כל הנתונים, בכלל כל הסקירה על ערביי ישראל, חוץ מכמובן אינתיפאדת אל-אקצא, תמיד היה בעמוד 6, שרק חוקר כמוני אי פעם קורא את זה. ובעמוד 6, קטן, בצד. לא, לא, גם מיקום גיאוגרפי. אני לא טוען שהלכידות היהודית היא בגלל המחאה. אני טוען בכלל שהלכידות היהודית היא קשורה לפרמטרים גיאו-אסטרטגיים חיצוניים. לא, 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 אבל המחאה של הציבור הערבי מושפעת מהלכידות היהודית. כן. אם זה מושפע מהלכידות של הציבור, אם המחאה הערבית מושפעת מהלכידות של הציבור הערבי, אז אני לא רואה איך, זאת אומרת, לא מתכוונים להשפיע, אוקיי. כן, אני גם רואה חולשה של המחאה הערבית, בעצם זה שזה תמיד בסכנין, אבל זה באמת באזורים מאוד מצומצמים מבחינה גיאוגרפית. גם עכשיו בנגב, ערבית בנגב, זה בנגב, וזה מחאה. גם ביפו ובלוב, אורנה רוצה לשאול את יועד, וארית רוצה לשאול את רידה, ואנחנו מיד ניקח עוד שאלה. בהרצאה המצוינת שלך, אתה ציינת שאלה שלא נשאלה במסגרת המדד, בנוגע להפיכה של ועדת המעקב העליונה לפרלמנט. אני רוצה לשאול אם בכל זאת אתה יכול לתת איזושהי הערכה לגבי היחס בקרב האזרחים הערבים בסוגיה הזאת. יש עוד מישהו שרוצה לשאול את דוקטור נוהד שאלה? אורי? בבקשה, תודה. גם פה יש מישהו. שאלה שנייה, נקודת דבר, קיבלה התייחסות, הנושא של הפיצול בסמכויות, מאז חילופי מי שעומד בראש של ועדת המעקב, דוקטור חשב כחתים. אורי, בוא תרד הנה, כי אי אפשר ל... זה הקלטה פשוט. סליחה. אז השאלה שלי, דוקטור עלי, היא לגבי... הטענה שנשמעת שמאז פיצול הסמכויות בין מי שעמד בראש ועדת המעקב ושומר ראש ועדת הרשויות, שבעצם סיפק שעת כושר להחלשת המוסד הזה מצד היחס בין המדינה שבחרה לעבוד בעיקר דרך ועד ראשי הרשויות. אז השאלה שלי, נבדק הנושא הזה ומה האפקט של זה, מה זה עושה ליחסי ערבים יהודים, ליחסי המדינה והאזרחים הערבים? השאלה שלך היא לדוקטור נוהל? כן, זה מתחבר לשאלה של אורנה. בשאלון שלך, אגב, הרצאה באמת הייתה מעניינת. מה המשמעות של להכיר, to recognize? מי יכיר? במה יכירו? וזה מתקשר לשאלה שלך לגבי הקמת פרלמנט ערבי. ואז מה מקומה של הכנסת? מה מקומה של הממשלה? שתיים, לגבי הנתון של 41% בלבד, טוענים שהמפלגות מייצגות אותן, מול 69% של התנועה האסלאמית, האם זה מעיד על הקצנה בקרב הציבור הערבי? שאלות לדוקטור עלי? לא. בבקשה. אוקיי. נתחיל במחנה המשותף בין השאלות. בעצם, אורנה, אני אמרתי שהנתונים שאני מציג מבוססים בפועל על 3 מחקרים ולא על מחקר אחד. כלומר, לא כולם מבוססים על הנתונים של המדד, הרי בעצם יש עוד נתונים מאוד מאוד מעניינים ומאלפים, שרידה אני מנחש שמכירה אותם בעל פה. אני התבקשתי על ידי ועדת המעקב בזמנו ועל ידי שאוקי חטיב ועל ידי רידה, לסקר דעת קהל על מסמכי החזון העתידי, ובעצם העלינו המון שאלות בסוגיה הזו, כי במסמכי החזון העתידי בעצם הייתה מין קריאה בין השורות, בעצם היה אפשר לקרוא שציבור הערבי, לשאול את ציבור הערבים האם הם מעוניינים בפרלמנט משלהם, וללא כל ספק העמדות היו מאוד אבל מאוד חיוביות. אבל חשוב לי מאוד כאן להדגיש, הרי בסופו של דבר, וזה גם כן התייחס למה שאמרת, בסופו של דבר אנחנו מדברים על עמדות, על מחקר של עמדות, שלעיתים, לא כל הזמן שעונה X או Y במחקרי העמדות, הוא מתכוון להתנהגות מסוימת. לעיתים, פשוט מאוד, התשובות שלנו בעמדות הן מחאה על אירוע מסוים או על. ככל ש... אי שביעות הרצון מהכנסת עולה, ללא כל ספק, יחפשו הערבים בעצם מחליפים.
וכאן, ללא כל ספק, במסמכי החזון העתידי, או לפחות באחד מהמסמכים של מסמכי החזון העתידי, דובר בעצם על הקמת פרלמנט לציבור הערבי. מה מקומה של הכנסת בקטע הזה, בעצם בעיני ציבור הערבים, הם לא רואים התנגשות בין שני המוסדות. כאילו, הם רוצים להשתתף גם בזה וגם בזה. בעצם, הפרלמנט... הפרלמנט הערבי יעסוק לא בסוגיות ארציות, אלא בסוגיות שהן עניינו של הציבור הערבי, וזה יהיה נבחן, ובעצם יכול לגשר בינם לבין מוסדות המדינה, ובינם לבין הכנסת, ובעצם הכנסת תהיה המוסד על בצורה כזו או אחרת. במסמכי החזון גם כן דובר על, בצורה כזו או אחרת, על מדינה דו-לאומית, או לפחות היו רמיזות לכיוון של מדינה דו-לאומית. אם מדובר על מדינה דו-לאומית, הרי ללא כל ספק, it's by definition, בעצם שאנחנו מדברים על פרלמנט כולל ועל פרלמנט של המיעוטים. האם בעצם זה מדד של הקצנה? כשהייתי סוציולוג מתחיל, לימדו אותי לא להשתמש במושג הקצנה, בחרתי מושג רדיקליזציה. אוקיי, זה יותר נעים להשתמש במושג רדיקליזציה, ללא כל ספק החברה הערבית יודעת שינויים, שינויים פנימיים מאוד מאוד רציניים, אבל עצם ההשוואה בין המפלגות הערביות לתנועה האסלאמית בעצם היא השוואה לא פיירית בפועל. הרי התנועה האסלאמית א' לא מתמודדת בבחירות, ולכן הסיכוי שיהיו לה הרבה אויבים אוטומטית יורד, שיהיו לה הרבה מתחרים אוטומטית יורד. ב', התנועה האסלאמית מספקת שירותי רווחה מאוד מאוד רציניים, וזה בעצם מעלה את שביעות הרצון, מעלה את האהבה, מעלה את האהדה בקרב ציבור הערבים. הרי בשנות ה-90 נבדק עמדות של הלא מוסלמים כלפי התנועה האסלאמית, ו-2009 פרסמתי מאמר על איך התנועה האסלאמית משפיעה על הזהות של הערבים בתוך ישראל. מאמצע שנות ה-90 ועד היום בעצם שיעור הלא מוסלמים והלא דתיים בקרב החברה הערבית שרואים בתנועה האסלאמית מאיימת כל הזמן בתהליך של ירידה, כי בעצם היא מספקת גם כן שירותים חברתיים, שירותי רווחה לכלל הציבור הערבי, והכי חשוב, בעצם היא לא מתחרה פוליטית, לא בכנסת ולא בשלטון המקומי בתוך החברה הערבית. לשאלה של... זאת הפעם הראשונה שאנחנו שואלים שאלה מפורשת על ועד ראשי הרשויות המקומיות. הציבור הערבי ללא כל ספק מודע שבעצם יש לנו יותר חלוקת סמכויות, חלוקת תפקידים בין שני המוסדות. אבל מה שקובע בסופו של דבר את הטון, מה שקובע את העמדה שראש מועצה מקומית בכפר הערבי הוא בעצם ראש מועצה מקומית של מחצית הכפר. וזה בעצם מה שקובע את הטון. זה מה שקובע את הטון בסופו של דבר לעמדות של שביעות רצון, לעמדות של קבלה או לא. לוועד ראשי הרשויות המקומיות אין לו את הגורם הייצוגי, אין לו את הגורם המסורתי, והכי חשוב, אין לו את הסמליות. עדיין לא הצליח לבנות תפארת מסוימת, הילה מסוימת. בעצם, ואולי... גם כן הוא נתפס בצורה כזו או אחרת כיותר ממסדי מאשר ועד ראשי הרשויות המקומיות, וזה ללא כל ספק משפיע על העמדה שלו. אתה מתכוון לוועדת המעקב. ועדת המעקב, מה אמרתי? ועדת המעקב יותר ממסדית? לא, פחות. ועדת המעקב היא פחות ממסדית מוועד ראשי הרשויות המקומיות, למרות שוועד ראשי הרשויות המקומיות הוא הכי נבחר בתוך... הוא בעצם המוסד הנבחר היחידי בתוך החברה הערבית. הוא הכי ממונה, יש כל כך הרבה ממונים מטעם משרד הפנים. עוד משהו, כי אריק רצה לשאול את רעידה. אוקיי. רעידה, אני מתייחס פשוט למשפט שאת אמרת. את אמרת, יש לגיטימציה לביקורת עצמית ולשינוי בחברה הערבית. הרושם שלי, אם אני מסתכל על קמפיין הבחירות האחרון, הוא שיש הסכמה בציבור הערבי מה לא, אבל הם מצפים מאותם נבחרים לעשות את השינוי.
אם אני מסתכל על רשימה קטנה כמו למה לתריר, התקווה לשינוי, שקמה, הרי היה ברור שהם לא יעברו את אחוז החסימה, אבל הם כן קמו. האם זה איזשהו תחילת השינוי של מפלגה ששמה בצד את השיח בעניין הסדר הקבע, ואמרה שהיא תכבד כל מסע ומתן בין ישראל לפלסטין, אבל אמרה, אנחנו רוצים להיות בקואליציה, אנחנו רוצים להשפיע, אנחנו רוצים, מה שנקרא, לדאוג לבעיות היום-יום. אבל מצד שני גם היה ברור שהם לא יעברו. השאלה שלי זה, האם יש לגיטימציה לביקורת ושינוי, אבל אני לפחות מתרשם, אני קוראים, זו גם שאלה פתוחה לנוהד, עד כמה, חוץ מהקרקע ללגיטימציה, באמת יש צעדים מעשיים לקראת שינוי שיראו את זה ברמה הפוליטית, בין אם זה המפלגות ובין אם זה העניין של... שלחתי לך את הממצאים. רגע, טוב. אני אתייחס לשאלה שלך בשני ממדים. קודם כל, ספציפית לגבי למה לתריר, אני לא יודעת מה מקורות, גם המימון של ההקמה של הדבר הזה, וגם המקורות האידיאולוגיים של הרשימה הזאת. יש אומרים שהיא הוקמה על ידי גורמים ציוניים ובכסף ציוני, אז זה מה שנאמר. אני לא מתייחסת יותר מזה כאל שמועות, אבל זה מה שנאמר. הם טוענים שזה, סליחה, שזה מהמימון העצמי שלהם, אבל... בסדר, אוקיי, מנהלת בית ספר ועוד... לא, עד הפקנה. אוקיי, בסדר, לא... אבל זה שמועות. עכשיו, לגבי הנושא של התייחסות לנושאים היומיומיים של האוכלוסייה הפלסטינית בישראל, אם אתה תסתכל על מידת השילוב של, או השתלבות של הצעירים מתוך האוכלוסייה שלנו במחאה החברתית שהייתה בקיץ בתל אביב, אתה תראה רייטינג מאוד מאוד קטן, מספרים מאוד מאוד קטנים. ולמה? אני מייחסת את זה לדואליות שלנו כאוכלוסייה, גם לזהות הלאומית וגם לזהות האזרחית. ואני חושבת שרובנו מסתכלים על, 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 על הנושא הזה במשהו שהוא בינתיים אנחנו מסתדרים עם זה. למה לא היו הרבה צעירים ערבים שהשתתפו במחאה החברתית בתל אביב, למרות שהיא מדברת על דיור בכבוד ולחיות בכבוד ולהשתכר בכבוד ולעסוק בכבוד וכו'. כי לא התייחסה, גם לא שלווה את האלמנטים הלאומיים שלנו. היא לא דיברה לא על כיבוש ולא על התנחלויות ולא על גדר הפרדה ולא על כל הדברים האלה. עכשיו, למרות כל הביקורת העצמית הפנימית של בעיקר של הצעירים ובעיקר של המנהיגות החדשה כלפי ראשי המפלגות הערביים, הם בסופו של דבר עדיין נמצאים באיזושהי מסגרת שבה הם כן עונים על ה-aspirations הלאומיים שלנו, אבל התפקוד המנהיגותי, השקיפות, היושרה הציבורית, זה הבעיה של הרבה צעירים, וזה הטענה של הרבה צעירים. זה שרובם השתתפו במשלחת שהלכה וביקרה אצל מעמר קדאפי לפני 3 שנים, זה פשוט היה, לדעתי זה היה אחד מהמחאות הכי, והביקורות הכי גדולות והכי גבוהות מבחינת צעקה בתוך האוכלוסייה הערבית, של איך אתם בכלל לא, כאילו איך אתם מעזים לעשות משהו כזה ואיך אתם בכלל לא מתביישים. עכשיו, לא, ממש לא, ממש לא, ממש לא. היו המון ביקורת בתוך, של צעירים אפילו בתוך המפלגות. גם בבלד, בעיקר בבלד, כי בבלד היו המון אנשים בתוך המפלגה שכן השתתפו. חדש לא השתתפו, אז זה לא היה רלוונטי, אבל גם התנועה האסלאמית הפלג הדרומי, היו המון אנשים, בעיקר צעירים, שכתבו ומחאו. כן. כשעזמי בשארה הלך לאסד, הוא היה דמוקרט גדול, אסד האבא? אני לא רוצה להתייחס לזה, אני התייחסתי ללשודה. הייתה לנו עוד שאלה אחת, עוד 2, אבל זמננו קצר, אז נעשה את זה. כן. I wanted to ask you, sorry, I don't speak English. No, it's okay. I wanted to ask you if you felt like the call from the Arab League to
enable the electorate to go out and vote had an impact at all on the voting patterns in the Arab community? אני אתרגם את השאלה ואז אתה שואל אם לדעתי הייתה השפעה של הקריאה של הליגה הערבית שהמוני הערבים יצאו ויצביעו. אני חושבת שהרבה אנשים לקחו את זה כקוריוז, לא יותר מזה. ההשפעה של הליגה, הירידה נמשכת. ההשפעה של הליגה, בכלל הסטטוס של הליגה הערבית, במיוחד אחרי האביב הערבי וכל המהפכות ותנועות המחאה בעולם הערבי, היוקרה אפילו של הליגה הערבית היא הולכת ופוחתת בקרב האוכלוסייה הערבית, כמו שהיא הולכת ופוחתת בקרב של הרבה אוכלוסיות אחרות בעולם הערבי. אז אני לא חושבת שזה ממש השפיע. מוחמד, שאלה אחרונה. טוב, שאלה, זה לא דווקא שאלה, יותר... זה לא נאום. לא נאום. זה פרומון המושב שאני אנהל אותו. חימום. זה פרומון המושב שאני אנהל אותו בעוד כמה דקות, בעוד איזה שעה. הנעלם הגדול שלדעתי חסר לי בשולחן, זה דווקא התממשקות של החברה הערבית עם הפוליטיקה הישראלית, עם החברה היהודית. כי בסופו של דבר, הפוליטיקה הערבית היא לא בוואקום. זה לא רק פוליטיקה פנים ערבית, זה פוליטיקה שמתחברת, מתרשקת עם המערכת הפוליטית הישראלית. טיפה נגעת בזה, הלל, באיזשהו שלב, אבל לדעתי אי אפשר לבוא ולדבר על ההתפתחויות הפנים ערביות בלי לדעת ולשים אותם על הרצף של ההתפתחות במפלגת הדרך. תמיד אני שואל את השאלה, האם יש פרטנר יהודי? שואלים אותי, למה אתה לא רץ לכנסת ואתה לא מקים מפלגה ואתה... למה? עם מי לעבוד? מי אפשר לבוא עכשיו, נגיד שיש לנו פרלמנט ערבי, נגיד שיש לנו פרלמנט ערבי, נגיד שנוכל להביא, עוד נחזור על התוצאות של 1999, השתתפות של 77% של הערבים ילכו ויצביעו, ישלחו 18 מנדטים, 19 מנדטים לכנסת, תתקן אותי מנדואי, אחרי זה יש לך עוד בלוק במקום 11, 12, יש לנו 18, 19. אם אין פרטנר יהודי, אז כולה זה עוד במקום טיבי אחד שהוא רוגז, יהיה לנו 5 טיבי שם נוגזים. במקום חנה סווייד שהוא מתוסכל, יהיה לנו 5 כאלה. זה לא מסתמר, פרטנר יהודי. אז זה, הנעלם הגדול, ועל זה אני מזמן אותך לשיח בפאנל הבא, הנעלם הזה לדעתי הוא חייב להיות בכל שיחה כשאנחנו מדברים על הפוליטיקה הערבית במדינת ישראל. אי אפשר לדבר רק על הטרנדים הפנימיים, כי ככל שיש תהליך אולי של יציאה של החברה הערבית מהמערכת הפוליטית הישראלית, אבל יש גם תהליך של דחיקה החוצה של היהודים בפוליטיקה הישראלית, כולל השמאל היהודי של החברה הערבית החוצה מתוך הלגיטימציה של המשחק הפוליטי. סינה, נתתי לך לעשות פרומו למושב הבא, אז יש פרטנר. תמרי, אני חייב תשובה רק לארק בקשר לתנועת לאמל. אוקיי. בשני משפטים, הראשונה, בעצם בציבור הערבי לא התייחסו לתנועת לאמל כקמה תנועה, אלא הוקמה תנועה. בעצם גורם חיצוני הוא שהקים את התנועה, וכך היה היחס אליה, ובמיוחד שהפנים שלה היה מזוהה עם סוגיית השירות האזרחי בקרב הציבור הערבי. זה דבר ראשון. דבר שני, ללא כל ספק, במחקר ש... עשינו פרופסור גנים ואני, בעצם רוב גדול בציבור הערבי מעוניין בסוגיות החברתיות יותר מכל דבר אחר. השאלה בעצם, האם חברי כנסת הערבים באמת יכולים להשפיע בסוגיות חברתיות, בסוגיות לוקליות או לא? האם העיסוק שלהם בסוגיות הלאומיות הוא בריחה מחוסר השפעתם האפקטיבית בסוגיות מקומיות? אני חושב שזו אחד מהסוגיות המרכזיות שאמורה כאילו להעסיק גם את האקדמיה וגם את הפוליטיקה הישראלית. תודה רבה. הפסקה עד שעה... שאלה קצרה בעד, אני רוצה לשמוע בעד הנהלית. ריידה, איפה היא? היא עדנה כאן כרגע. הסתיים הפנים. הסתיים. תודה רבה. לא, האם התת מפלגה של זחאלקה הצעירה מבלד, הם בעד הנהלית? הרי היא גם קיבלה איזה 3,400 קולות. נכון? דיים. כמה? דיים, 3,300 משהו. 3,300. אני פגשתי אותה בבית קפה ואני אמרתי שאני בעדה. הצבעת עבור? Yes.
לצלמים, גם את יש לה. נדיה, אבל יש